דלקת מפרקים שגרונתית היא מחלה רב-מערכתית הנחשבת כבעלת השפעה רבה על איכות החיים. היא מתאפיינת בכאבים ומוגבלות בתנועה ועלולה להחמיר בהדרגה עד גרימת קשיים תפקודיים שונים ואף סיכון לנכות קבועה. אבחון מוקדם חשוב מאוד כדי לבנום את נזקי המחלה. כיצד מאבחנים אותה, מהם תסמיניה ומדוע חשוב להגיע לבירור אצל ראומטולוג עם הופעתם. על כך בסרטון הבא. התסמינים של דלקת מפרקים שגרונתית, תסמינים גם מוכרים כסימפטומים, הם בעיקר כאלה של כאב, כאב בכל הגוף, אבל מרוכז במפרקים, ייתכן בשרירים ובעצמות. הכאב הזה, שהוא מלווה בתופעה שמה שרופאים קוראים קישיון, דהיינו קושי להניע את המפרקים, קושי שדווקא מופיע לאחר מנוחה. קושי שמשתפר ככל שהבן אדם מפעיל את המפרקים יותר ויותר. אותם תסמינים של כאב, הגבלה בתנועה, קישון, אלה שמביאים את החולה בהקדם האפשרי לרופא. הרופא צריך לבדוק ולחשוד בדלקת מפרקים, ובהקדם להפנות את החולה הן לבדיקות והן לבדיקתו של הראומטולוג. הרומטולוג הוא המומחה לאבחון של דלקת מפרקים, שכן, ההגדרה של דלקת מפרקים היא בעיקר מתוך הבדיקה הגופנית שבה נמצאים נפיחות והגבלה בתנועה מטווח התנועה המקובל. בנוכחות מצב זה, בדיקות הדם הם עזר. בדיקות כמו שקיעת דם ו-CRP מאשרים שאכן קיימת דלקת בגוף. ובמיוחד בדיקה כמו רומטואיד פקטור, גורם שגרונתי בעברית, או RF בקיצור, היא בדיקה שעוזרת לסווג את המחלה. זאת אומרת, לדעת שמדובר בדלקת מפרקים שגרונתית ולא דלקת מפרקים מסוג אחר. ישנה בדיקה נוספת, אנטי-CCP, יותר חדישה, קצת יותר מדויקת, וגם היא מאוד חשובה בכדי להבדיל דלקת זו ממחלות אחרות. חשוב להתחיל את האבחון וטיפול בהקדם, מכיוון שהדלקת הזאת גורמת לנזקים, נזקים שניתן לצפות בצילומים, לפעמים אם הצילומים לא יראו, אפילו MRI עוזר מיפוי עצם, עשוי לכוון. ממצאים אלה הם מאוד חשובים מכיוון שהמחלה מתפתחת מהר והנזקים הם לרוב בלתי הפיכים ולכן צריכים להביא את החולה בהקדם להתחלת טיפול יעיל בכדי לדכא את הדלקת, לשמר את המפרקים ולשפר את איכות חייו של החולה.